החבר'ה המדהימים האלה שנמצאים מאחוריי, חניכים שלנו, כולם שואפים, כמעט כולם שואפים להגיע ליחידות מובחרות. ואני מניח שגם אתם שואפים להגיע ליחידות מובחרות, להצליח, גם מי שכבר לא לפני צבא וכבר מי שסיים, כי חצי מהקהילה פה זה חבר'ה שאחרי צבא. ולמה הראיתי את הסלוגן שלנו על תהילתנו? תהילתנו אינה נמדדת ביכולתנו ליפול, כי אם ביכולתנו לקום לאחר הנפילה. והציטוט הזה שהולך איתנו כבר יותר מ-30 שנה, למה? כי כל אחד צריך שיהיה לו את הלמה שלו. כי מי שמכם חושב שוואלה, אני אפתח עסק, אני אלך לגיבוש, לא משנה מה, ואני אצליח, מה לעשות? לא כולם מצליחים. הרבה נופלים, הרבה חוטפים מכות. זה חלק מהחיים. אני כל פעם אומר בהרצאות שההצלחה היא לא סולם ליניארי מ-0 ל-100 ככה, אלא כל הזמן עליות ירידות, עליות ירידות. מה שבסוף קובע זה החיבור בין הנקודות של ההצלחה, האם הוא בקו עלייה או בירידה. וזה תלוי בנו. האם אנחנו מתחקרים, האם אנחנו מתרסקים אחרי נפילה. לא עברנו יום שערות, לא עברנו גיבוש, לא התקבלנו לאן שאנחנו רוצים, זה כואב. כואב. אני חווה כל יום התמודדות עם אכזבות, עם כישלונות. אבל אני יודע שזה חלק מהדרך, חלק מהחיים. ולכן כל אחד פה חייב להבין ולהפנים. כשאנחנו מדברים על הכנה לצבא ושאני מארח בוגרים שלנו מדי שבוע, אני אומר לכולם, דברו גם, צפרו על הכישלונות, האכזבות שלכם, אוקיי? כדי שלא ייראו, אתמול היה לנו אורח, יחידה מובחרת, לשיחה. זה יכול לראות כאילו, וואו, המסלול שלהם היה חלק, רק אני מתרסק, אבל לא. חבר'ה, כל מי שמצליח בחיים זה אנשים שחטפו מכות, שהתאכזבו, שהחלום שלהם התנפץ. עכשיו השאלה היא, אחרי שזה קרה, אחרי שהבומבה קרה, מה אנחנו עושים? האם אנחנו זהו, מרימים ידיים, או שאנחנו אוספים את עצמנו וממשיכים הלאה? זה הנקודה. אגב, רגע אחרי שכואב להגיד את המשפט הזה, זה לא מנחם. המשפט הזה הוא יותר אבן דרך, הוא סמל, אוקיי? לכך שאם אני רוצה להצליח, אני יודע שיש לי כישלונות, ואני אבחן בכישלונות, ואני אעמוד בכישלונות האלה, ואני אמשיך הלאה. זה כל הסיפור. וכדאי שכל אחד מכם יפנים את זה, כי יש פה כאלה שהמסלול שלהם עד עכשיו היה נהדר. הם היו מקובלים בחברה שלהם, בסביבה שלהם, הכל הלך להם טוב. ואלה שחוטפים את המכה, מכה חזקה, זה מאוד מאוד לא פשוט. אז גם לכם אני בא ואומר, תזכרו. לכולנו, אין אחד שיוצא דופן בעניין הזה. כולנו חוטפים מכות. כולנו נופלים, כולנו מתאכזבים. השאלה היא, וזה מה שמפריד בין הווינרים לאלה שלא, זה אלה שווינרים קמים על הרגליים, חורקים שיניים, לא מיד. לוקח קצת זמן, יום, יומיים, שלושה, וממשיכים הלאה. זאת המחויבות שלנו, באמת אם אנחנו רוצים להצליח. שיהיה לכם בהצלחה, מי שעדיין לא עשה סאבסקרייב, מוזמן לעשות. ונזכיר לכם את המבצע המיוחד, אתם מוזמנים לכתוב לי רעיונות לסרטים, ומי שיזכה בהכי הרבה לייקים לסרטון שלו, יקבל ממני שיחה, חצי שעה, שיחת ייעוץ שתעזור ותתרום ותקדם אתכם. להתראות.